קטן ויפה וכחול. תפוח נתתי לנורית, נתתי הכל. נורית אכלה תפוח, הפרח זרקה בחצר, הלכה לשחק. תחושה של גבר. מי יודע, גבר לא יכול לצעוק מתוך האדמה. והאימא היחידה היא אימא אדמה. אימא אמרה לי, דני, ילדי הוא חכם ונבון, ילדי לא יבכה אף פעם כפתי כתום. נודע כי באת אל קרבה למטה, שם אתה ודאי בוכה בשפתיים חתומות, שם ודאי ביחד אין אימה ופחד, וטעם הדמעות מבשר על הבאות. תודה על ההקשבה, תודה לכל מי שבא ולכל מי שבא. צמרמורת. תודה, תודה שני. התאספנו כאן בסדרת השבעה הזו של סדרת ראשית חוכמה. ואני ממש ממש מתרגשת ושמחה שהערב כאן איתי. חבריי הטובים, הוריי, הרב עודד מזור, רב קהילת כל הנשמה בירושלים, שלום. ערב טוב. בכיף שאתה פה. והחזנית רבה, שני בן אור. גם הצטרפת אלינו מירושלים, מעיר הקודש. אני כאן פה על רכבת אווירית אינטרנטית, שבעזרת השם תחזיק מעמד לעיר הקודש. ובאמת אתם שניכם כל כך עושים כך הרבה. שני, שלום. שלום, שלום, טוב להיות. שלום, שלום, תודה על פינוי הזמן בין כל עיסוקייך, בין הנחיית מעגלי נשים והנחיית מעגלי שליחי ציבור והדרכה שלהם ולימוד ולהיות בוועד המנהל של רשות הרבים וכל העשייה האמנותית
שלך עם אנסמבל ניגונים מחוץ ומפנים. ולהיות הסיידקיק של הרב עודד מזור גם. ולהיות הסיידקיק של הרב עודד מזור. את היית שם לפניו עוד בכל הנשמה. את היית בקהילה הזאת הרבה לפני, אבל עודד גם אתה בהחלט אדם כל כך יצירתי ועסוק ופועל גם כרב קהילה, גם כמורה ועורך טקסים ברחבי הארץ, גם כחבר פעיל בכל ארגוני הרבנים שאני גם חברה בהם, ובטח גם בעוד כמה שאני לא חברה בהם, למען זכויות אדם ולמען שלום ובכלל הפצת הקודש. ועוד דבר שקלטתי כשהכנתי את הדברים, אנחנו היום קצת נתפלל מהסידור, אבל הזכרנו את הסידור תפילת האדם במפגשים הקודמים, ואולי זה ככה שלא ייעלם, זה לא יבוא לידי ביטוי במפגש היום, אבל הסידור הזה משובץ תפילות ושירים ופיוטים פרי עתך. אז התרומה הזאת לאיך מתפללים ולאיך אנחנו אומרים תפילה בימינו, אז אתה מאוד מאוד מצוי שם, אז תודה. תודה רבה על הנוכחות. ואני אבקש ממך, אנחנו פרשת ויגש. ויגש יהודה, יהודה הוא הגיבור הראשון המוזכר, ואני רוצה, בשבוע שעבר היינו קצת במרחב חלומי שירי קבלי עם פרשת מקץ בתוך החנוכה, ועכשיו אני רוצה לבקש ממך, עודד, להוריד אותנו רגע לאדמה ולספר לנו מה קורה, איפה אנחנו ומי נמצא בחדר, מה מצבם. כן, זה באמת סיפור של הרבה מי נמצא בחדר. זה באמת כל הזמן שאלה שמתאים שתישאל, כי היא כל הזמן נוכחת, כי אנשים נמצאים בחדר ולא מזהים אחד את השני. אפילו הם לא לגמרי יודעים מי נמצא איתם בחדר. אז אנחנו בתוך הסאגה של יוסף. יוסף, הבן האהוב, הבן החולם, הבן שקנאים בו, שנמכר למצרים ומושלך קודם כל אל הבור, ומתגלגל מבור אל בור, מתחתית אל מעלה ושוב למטה ושוב למעלה. האמת שזה גם אפילו מבחינה גרפית, זה אחד החלקים בתורה שהכי ברור למראה עיניי ממש, שאנחנו בתוך סאגה מתמשכת. הטורים מלאים בלי הפסקה, כמעט בלי פרשיות ביניהם, כי הסיפור נמשך ונמשך, והחלוקה שלנו לפרשות זה ממש כמו בסדרות הכי מותחות, אופרות סבון, שבהם פתאום באמצע המתח מסתיים המפטיר וצריך לחכות שבוע שלם עד הפרק הבא בסדרה לדעת איך זה מתגלגל. שחזל, כן, הקליפהנגר בעצם נולד במסורת הבבלית. המציאו, המצאת הקליפהנגר, גם זה משהו שיש לנו עליו אחוזים. ואת שבת שעברה סיימנו שיוסף, שכבר מכיר את אחיו ומזהה את אחיו, ופוגש את אחיו הקטן בנימין, וממשיך במשחק הזה. מצד אחד הוא רוצה לתת לך ולתת להם ולהעניק להם ושלא יחסר להם ולא ירעבו, ומצד שני הוא בודק אותם על גבול המתעלל בהם, על מה שהם עשו בו ומה שהם עוללו לו, והם עכשיו שם איתו עם בנימין ועם הגביע שנמצא באמתחתו של בנימין, ושם נעצרנו כשהוא אומר להם, אוקיי, אז אתם תחזרו והוא נשאר אצלי פה. ואז, כן, כמו שאמרת מקודם דליה, אנחנו נשארנו עם הקליפהנגר הזה, יודעים משנה שעברה ומלפני שנים רבות שבפרשה הבאה זה הולך להימשך, אבל כמו בכל סדרה באמת איכותית, עדיין הלב שלנו נחמר על הגיבורים שנעמדים שם ולא יודעים מה יעלה בגורלם. ובפרשה הזאת אנחנו מקבלים את הרגע אולי בין הכי מרגשים, באמת אני חושב, בין הכי מרגשים שיש. היכולת, וזה גם כל כך מתאים לזה שהתחלנו השבוע את חודש המודעות והמקום לאנשים עם צרכים מיוחדים ועם מוגבלויות והנגשה ונגישות, ואנחנו מקבלים את ויגש. יהודה מגלה בתוכו את האומץ לגשת,
וזה לא רק לגשת מבחינת לצעוד כמה צעדים קדימה, אלא להנגיש את מה שיש אצלו על הלב, אל האדם הזה שהוא עדיין לא יודע מי הוא, ולספר לו את הסיפור האמיתי של מה קרה במשפחה שלהם, וזה פותח את הלב של יוסף. זה הרגע שבו גם יוסף, כשהוא שומע את יהודה, השתנה, ויש הבנה של הנרטיב הרבה יותר קרובה להבנה שלו את מה שקרה שם, שאז גם יוסף נפתח. והרגע הזה, הביטוי הכי בולט של ההיפתחות הזאת, ההגשה ההדדית, זה הבכי. ובאמת את המפגש האחרון, בשבוע שעבר סיימנו פה בראשית חוכמה בשיחה עם הדס גלעד, שהיא כל כך ריגש אותה, הבכי המאופק של יוסף. הוא עד עכשיו הוא מחזיק, הוא מחזיק, הוא מחזיק. ועכשיו פורץ איזה משהו. אז באמת גל מויאל, דבר ראשון, תודה רבה על ההפעלה הטכנית כאן ועל הליווי של כל הסדרה ושל הערב הזה. ואם תוכלי לראות את המצגת שלנו בשקופית השנייה, בדיוק מתוך דברי תורה, ספר הפירושים והדרשות של נשים לפרשות התורה שערכה מורתנו וחברתנו הרבה אלונה ליסיצה. הנה, אז זה עוד בפירוש של רבה תמר דובדבני לפסוק מהפרשה הקודמת, ויסוב מעליהם ויבך, כלומר בשלב שהוא כבר לא מצליח לעצור את עצמו, אבל בכל זאת מסתיר את הבכי. ועודד, תודה, אתה הבאת את הסטטיסטיקה הזאת, אז אני אודה לך גם אם תקרא רגע שנוכל... אז הרבה תמר דובדבני, על הפסוק הזה בשבת שעברה, פרשת מקץ, ויסוב מעליהם ויבק, היא כותבת, מתוך 17 היכרויות של הפועל ויבק במקרא, 8 מופיעות בסיפורי יוסף. הבכייה הראשונה בסיפור היא זו של יעקב, התועה לחשוב שבנו נהרג. הבכייה האחרונה תהיה של יוסף, את הוא נשבע לקיים את צוואת אביו, לסלוח לאחיו. בין שתי אלה בוכה יוסף 6 פעמים, מכאב, משמחה או מהתרגשות. בכל המקרים יוסף בוכה בגלוי על כתפי או צווארי אביו ואחיו, כאן הוא בוכה בסתר. כאן, כאשר הוא מנסה לשמור את זהותו בסוד, הוא מחביא גם את רגשותיו. אנחנו הקוראים חשופים לבכי, אך מן האחים הוא נסתר. כמו במהלך הסיפור כולו, אנחנו יודעים ומכירים את יוסף, אך אחיו זרים ומנוכרים לו. כן. ואז זה באמת הפרשה הקודמת, שהבכי הוא נסתר, ועכשיו אנחנו מגיעים אל הבכי המתפרץ בפרשה הזאת. אז מה זה דורש מאיתנו כשאנחנו ניגשים אליה, כשאנחנו ניגשים אל פרשה כל כך דומעת? איך נכון לגשת אליה כרבנים, כשליחי ציבור? ללא ספק בית הכנסת. אז הטישו, וגם באמת כשקראנו ביחד וההופעה של הבכי התבלטה לנו כל כך, אז גם העלינו את נושא הטעמים והקריאה של הטקסט עצמו, של הפרשה, מה אנחנו עושים כבעלי, כבעלות קריאה, כשליחי ציבור, עם הכלים שניתנו לנו, הצלילים שניתנו לנו, להנציח את הנרטיב הזה בתוך המרחב הקדוש של בית כנסת. אני אגיד מילה על טעמים לפני שאני אשיר חלק מתוך הפרשה. אני אשיר, אני אומר, אני אבטא, אני כאילו על טעמים, זה לא בדיוק, על קריאה בתורה זה לא בדיוק נכון להגיד לשיר בעיניי. שטעמים זה קצת טריקי, כי מצד אחד, אם מדברים על הקשר בין טעמי מקרא לפרשנות, שזה מה שאנחנו מנסות עכשיו אולי קצת להציע,
שאנחנו יכולות להציע פרשנות דרך הנעימה, הנגינה של המילים. אז טעמי מקרא זה טריקי, כי זה נכון שיש טעמים מיוחדים שמופיעים והם נדירים, אבל לרוב אותם הטעמים שיש בפסוקים מאוד דרמטיים, הם גם טעמים שיש בפסוקים מאוד לא דרמטיים, ויש משהו שדווקא מוריד לקרקע, דווקא אומר שהכל קדוש באיזשהו אופן. וגם, ובכל זאת, זה ברור שיש כאן חלוקה שמציעה פרשנות, החלוקה, התחימה של הטקסט למשפטים ולקטגוריות ול... החלוקה הזאת היא מציעה פרשנות מסוימת. אז זה רק היה 30 שניות על טעמים לפני שאני אכנס אליהם. ואני אומר עוד משהו בהקשר הזה באמת, שיש, שלכאורה אפשר אז לקרוא את כל התורה בטעמים, כשהדגש הוא על ההיבט המוזיקלי שבתוכם. זה כמו, אני הולכת, ובהקשר של הפרשה שלנו, זה כמו שאני נגיד נוסעת ברכבת ולידי יושב מישהו ובוכה. אני יכולה לעבור על זה לסדר היום. כאילו, היכולת הזאת היא שלנו, ואני חושבת שגם מבחינת התרבות שבה אנחנו נמצאים עכשיו, לא חדל המצב הזה שבו אנשים שמרגישים פגיעים יסתירו את הבכי שלהם, כמו שיוסף עשה, ולא חדל גם האתגר הזה החברתי להגיב לבכי. כמו בשירים האלה שאיתם פתחנו, איך אנחנו מגיבים לכל בוכה שמספר לנו משהו מרגש. אז בקטע הזה שנמצא בשקופית השלישית, בשקופית הבאה, גם רואים, עודדת, מה שדיברת עליו בהתחלה, על התורים, על איך הכל פשוט זה גוש אחד של טקסט ובתוכו מתחבאות כל כך הרבה רגשות וכל כך הרבה רגעים, כל כך הרבה סצנות. אז ככה פחות או יותר בתורים של ספר התורה. ושני, תודה על הנכונות לקרוא בטעמים. להגיש לנו. להגיש. אולי זה להגיש. נכון, האמת היא שכן, להגיש ויגש, זה נורא, זה מתחבר לנו. ואנחנו באמת מזמינים אתכם לראות מה קורה לכם בתוך הסלון, או איפה שאתם לא נמצאים, כשקוראים בטעמים, האם זה עובר על ידכם, כמו ברכבת, או מעורר, ואיפה זה מעורר, אז זה פשוט... מוזמנים לכתוב לנו אם יש דברים שעולים בתוך... תרגיל רוחני, כן. אז אנחנו נברך, ולא את, לא את הברכה של העליות לתורה, אבל ברכה בכל זאת על דברי תורה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. וערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפי עמך בית ישראל. ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני, ומלמד תורה לעמו ישראל. אמן. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו ויקרא הוציאו כל איש מעליי ולא עמד איש איתו בהתוודה יוסף אל אחיו ויתן את קולו בבכי וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי, ויגשו. ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה ואתה בכל זאת עצבו ועל יחיניכם כי מכרתם אותי הנה כי למחיה שלך אני אלוהים לפניכם כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ, ועוד 5 שנים אשר אין חריש וקציר.
וישלחני אלוהים לפניכם, לשום לכם שארית בארץ, ולהחיות לכם לפלטה גדולה. ואתה, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים וישימני לאב לפרעו, ולאדון לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים. מהרו ועלו אל אבי, ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמעני אלוהים לאדון לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד. וישבת בארץ גושן, והיית קרוב אליי, אתה ובניך ובני בניך וצונך ובקרך וכל אשר לך. וכלכלתי אותך שם, כי עוד 5 שנים רעב, תברש אתה וביתך וכל אשר לך. והנה עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין, כפי המדבר אליכם. והגדתם לאבי את כל כבודי במצרים, ואת אשר ראיתם ומיהרתם, והורדתם את אבי הנה, ויפול על צווארי בנימין אחיו, ויבק, ובנימין בכה כל צוואריו, וינשק לכל אחיו, ויבק עליהם, ואחרי כן דיברו אחיו איתו, והכל נשמע בית פרעה לאמור, באו אחרי יוסף, ויתב בעיני פרעה ובעיני עבדיו. ויאמר פרעה אל יוסף, אמור אל אחיך זאת עשו, תנו את בעירכם, ולחובו כנען, וקחו את אביכם ואת בתיכם, ובאו אליי, ואתנה לכם את טוב ארץ מצרים, ויכלו את חלב הארץ. יישר כוח, תודה. איך באמת הטעמים על, על מילות הבכי הם כאלה, כאלה עוצרי נשימה, הם זה לא עכשיו איזה שלשלת כזאת של לעלות, הלוך, זה עדיין משמר את, את המעצור הזה. אז יש לנו פנטזיות עם כל הרצונות שלנו לפרש ולדרוש, ואז אנחנו נפגשים עם הטעמים האלה שלא נותנים לנו הרבה מקום לעצור ולבוא לידי ביטוי, ואיפה בכל זאת אפשר טיפה לעשות את זה אחרת. נכון, וגם באמת את, את המקום הזה שבו יש פה כל כך הרבה שיחה של, של, של יוסף, וכל המקומות שהוא יכול להגיד, כאילו כל המהרו וההוראות, וליפול על התביר הזה, ויפול, כאילו כל הדברים האלה, כן. כן, תודה, תודה שני, ואנחנו נמשיך באמת בשקופית הבאה, אתה שאלה אותי על מה זה הבכי הזה? מה טיבו? למה לתת עליו את הדעת בכלל? ותחשבו שזה, עכשיו קראנו 4 ביטויים של בכי, מתוך 6 של יוסף, מתוך 17 סך הכל בכל התורה. כלומר, אם היינו הולכים על ויומר, או ויקום, או כל מיני פעולות אחרות שאנשים עושים, זה היה מופיע הרבה יותר, אבל בכי, שהוא אולי הפעולה הראשונית שכל אדם עושה מלידתו, if all goes well, רק 17 פעמים. למה, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה על הבכי? או מה מלמדים אותנו חכמינו? אז שנקרא את רבי נחמן, שננסה...
נתחיל מרבי נחמן, שכנראה היה, ואני אומר את זה בצורה הכי מבורכת שיש, הוא כנראה היה בכיין גדול. בכיין ענק. הוא גם מלמד אותנו משהו מאוד חזק על הבכי הזה. עיקר מעלת הבכייה הוא כשהיא מחמת שמחה וחדווה. ואפילו אחרתה טוב מאוד שתהיה מחמת שמחה, שמרוב שמחתו בהשם יתברך הוא מתחרט ומתגעגע מאוד על שמרד נגדו בימים הראשונים, ומתעורר לו בכייה מחמת רוב השמחה, וזה עיקר מעלת הבכייה, שתהיה מחמת שמחה. אז רגע לפני שנמשיך, אני חושב הביטוי הכי חזק פה בעיניי הוא הוא מתעורר לו בכייה. בכי זה דבר ש... בכי זה דבר שמתעורר מבפנים. מה שאומר שכשהוא לא מתעורר, הוא רובץ שם רדום. זה לא שהוא איננו. אבל הוא רובץ שם רדום עד שהוא... אפשר... עד שהוא מתעורר. כמעט כמו מה תאירו ומה תעוררו את האהבה. אז גם הבכייה צריכה להתעורר, וכשהיא מתעוררת זה יכול להיות מרוב שמחה, זה יכול להיות גם מחרטה, אבל רבי נחמן מציע שגם חרטה, כלומר גם להבין שעשינו משהו אולי לא בסדר, גם זה יכול לבוא עם שמחה, כי יש פה אפשרות לתקן את הגעגוע ולתקן את המרד ולהתחרט ולשוב. ועצם זה שיש פתאום את ההכרה שיש לאן לשוב. כמו שהבכי מזכיר לנו איזה מקום, איזה בית קדום, מקום שאפשר לשוב אליו. וזה גם מזכיר בשיחה שלנו את החלק הזה שמסיים בעצם, זה אחר כך חותם מתוך של גילוי וכיסוי בלשון, המסה המפליאה הזאת של חיים נחמן ביאליק על השפה ומה זה בכלל, מה הם בכלל המילים, עוד הרבה לפני שלמה המלך, עם עין המילים לא שתיקה. אז ביאליק, אחרי שהוא מסביר ומתפלפל ומדבר כל כך הרבה על המילים, הוא אומר ועד כאן על לשון המילים, אבל מלבד זה עוד לאלוה לשונות בלא מילים, הנגינה, הבכייה והשחוק, ובכולם זכה החי המדבר. הללו מתחילים ממקום שהמילים קלות, ולא לסתום באים, אלא לפתוח. מבעבעים ועולים הם מן התהום, הם עליית התהום עצמו, שלא נאמר התהום עצמה. באמת, ההתעוררות הזאת, ההתעוררות הדלתתה, ההתעוררות מלמטה, שפוגשת גם את הכוחות העליונים. שני, רצית לומר משהו על אלה? כן, קודם כל, מה שמתבלט, לי זה הסאבטקסט הרגשי פה, כאילו בעצם, כמה בכי זה יכול להיות דבר עצוב כדי שמישהו יתעקש שזה כדאי שיבוא משמחה. זאת אומרת, זה ברור שהרבי נחמן מכיר בכי של סבל, ומכיר בכי של כאב. הוא לא היה צריך להגיד את מה שהוא אומר, אם הוא לא היה חווה, והאמת היא שהרבה פעמים כשמתעורר אצלנו הבכי, לא רק, כמובן, יכול להיות שכולנו מכירים, אני לא יודעת, בכי מתוך שמחה והתרגשות, אבל האמת היא שיכול להיות שהרבה מאיתנו חווינו את הבכי הראשון שלנו, אפילו כשהיינו ילדים. עכשיו אני הרדמתי את הבן שלי, בן שנתיים, בנשיקה, ועם הבכי שלו, זה כנראה ממקום של כאב. וגם כשבאים אלינו, אני חושבת על ליווי הרוחני, וכאילו לא מזמן הפכתי להיות רבה וחזנית, אז בדרך כלל כשדופקים על הדלת שלנו, פיתנו את מה שהרבי נחמן מספר. אז זה משהו אחד שהתבלט לי, על האמת האנושית הזאת, והרצון והצורך להתגבר, להביא משהו, לעודד להתגבר, אולי לפתח את החוסן הזה. וביאליק הוא לא פחות דיכוטומי, כי בחלק מהטקסט שלא קראת, הוא אומר שמי שלא מבין את זה לא צריך לחיות. אז יש כאן
לא, הוא הכרה. מדבר שמילים שאין, שלא מביעות את זה, אין להם שלא זכות מביעות את זה, קיום. עדיף שלא יבואו לעולם. אין להם זכות קיום. אני חושבת שיש כאן שני טקסטים שאומרים משהו מאוד חזק על המקום הרגשי של בכי, או שבכלל כל דבר שהוא כלי לבטא את עצמנו ללא מילים, אבל גם משהו מאוד בעיניי קצת צר. ונוגע לה. שחסר בעצם שעדיין מבקש להצר את המקום הזה של הבכי. אם את בוכה וזה לא משמחה, אז אולי עדיף שלא. אם את אומרת איזה דבר שנשמע מתבכיין, אבל הוא לא מהדהד. אם את לא כותבת או מדברת מהמקום העמוק ביותר, המחובר ביותר, ובעיניי זה קצת משתיק, זה קצת סותם. אם דיברנו על, אם ביאליק מביאה את מה שהמילים פותחות וסותמות, אני חושבת שצריך את המנעד. כן, כן, תודה. ובאמת בשקופית הבאה יש את את השאלה גם של למה הבכי. כלומר, אין ספק שרבי נחמן וביאליק הכירו את הציטוט הזה מתלמוד בבלי, מסכת ברכות. אמר רבי אלעזר, מיום שנחרב בית המקדש ננעלו שערי תפילה, שנאמר גם כי אזעק ואשבע סתם תפילתי, זה בסין, מתוך תהילים, ואף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעות לא ננעלו. שנאמר, שמעה תפילתי אדוני ושבעתי האזינה, אל דמעתי אל תחרש. כלומר, זה יפה שגם ביאליק וגם רבי נחמן הכירו את זה, אבל לא דיברו על הבכי בתור הדרך לפתוח את שערי מרום. ביאליק מדבר על על המקום התחתון ביותר, על המקום להיות מחובר למקום הנמוך ביותר, ורבי נחמן מדבר על איך העצב, הבכי בעצם מעורר את הפנים הזה של השמחה, אבל לא מדברים על על הכלפי מעלה הזה, על למה הדמעה היא חשובה, ואולי גם זה קשור לדברים שאת אומרת שני, על איזשהו ניסיון בכל זאת אולי כן, למתן את רמות הרגש שאנחנו נוטים אליהם או עלולים ליפול אליהם. אבל הציטוט הזה מהזוהר שהבאת עודד עושה דברים אחרים. אולי באמת אפשר לסמוך על הזוהר שייתן לנו איזו גרסה רכה יותר. אז אם תרצה. על הפסוק מתהילים למדת של שמעה תפילתי אדוני ושבעתי האזינה אל דמעתי אל תחרש, אומר על זה הזוהר, אמר רבי יהודה, שלושה מיני תשובה יש בפסוק הזה. תפילה, שמעה תפילתי אדוני, שבעה ושבעתי האזינה, דמעה אל דמעתי אל תחרש. כל השלושה חשובים לפני הקדוש ברוך הוא, והדמעה חשובה מכולן. כי הרי הדמעה היא בלב וברצון הגוף כולו, ובדמעה הולך הלב והרצון וכל הגוף. אני חושב שהתיאור פה הוא חוויה שאני מקווה שכולנו מכירים באופן אישי, שדמעה, כשהדמעות, כמאמר המשוררת, זולגות מעצמן, זה לא יוצא רק מהעיניים, זה יוצא מכל הגוף הרועד ביחד, שזה חוויה אדירה. הדמעות כל כך קטנות יוצאות מפה, מזוויות העיניים, אבל מרגישים אותם בכל שרירי הגוף, את החוויה הזאת. או אולי זה הפוך, אולי הדבר הזה שעובר על כל הגוף כולו בבחייה, בא לידי ביטוי חיצוני מעבר לגוף, מעבר לגבולות הגוף, רק בטיפות האלה שיוצאות, אבל זה טלטלה שכל כל ההוויה שלנו חובה. חכמים אמרו, דמעות התפילה והתשובה, ושל אלה המבקשים בקשה מתוך הצרה, כולן בוקעות רקיעים ופותחות שערים ונכנסים לפני המלך. ששנינו ביום שנחרב בית המקדש, שנינו, ביום שנחרב בית המקדש, כל השערים ננעלו ושערי דמעות לא ננעלו. ולעתיד לבוא מה כתוב, ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים. על דמעות שרה ודמעות תפילה כתוב,
בבכי יבואו ובתחנונים אובילם. זה התפילה בבכי, זה הדמעות. יכול להיות שזה גם משהו שחכמים אומרים מתוך החוויה של עצמם, הם יודעים שלהתפלל ואפילו להשמיע שוועה, לצעוק את התפילה, זה הוא רק כלפי חוץ. אבל בכי, טוב, אולי הם לא הלכו לשיטת סטניסלבסקי ולא תרגלו את זה בבתי הספר למשחק, הם לא מכירים אופציה של לבכות כשזה לא מגיע מהעומק, ואם זה מגיע אצלנו מהעומק, אז זה גם מתקבל בעומק. בלב וברצון, וזה כל כך יפה גם לראות, שכל כך התחברתי למה שאמרת, שאתה מקווה שכולם יודעים איך זה מרגיש לבכות את התחושה הזו, ואני עודה ותוודא שאני בכיינית מאוד, מאוד, ותמיד היה לי יחסי אהבה שנאה עם השיר דני גיבור, כי מצד אחד זה היה נורא נורא רגיש, זה גילה איזה מין רגישות ופגיעות כזו, אבל באמת זה איזה דיכוי של משהו כל כך טבעי, ורואים אצל חז"ל את ההבנה של הטיפולוגיה, כאילו, סליחה, זה זוהר, וזה, כן, זה רבננו, נכון? הם מצטטים את החכמים, את ההבחנה בין דמעה של צרה, ובין דמעה של תשובה, ובין דמעה של בקשה, ובין, כאילו, יש כל כך הרבה סוגי דמעות. וההכרה הזו שלכולם יש איזשהו, יש משמעות רוחנית עמוקה וגבוהה. ואני אשמח לחלוק בשקופית הבאה משהו, זיכרון שעלה לי בזמן ששוחחנו, שבמסגרת איזשהו מחקר שערכתי על דמה, נתקלתי במחקר הזה של מכון ויצמן, שנתנו לו באתר של מכון ויצמן את הכותרת זולגות הדמעות. אחד החוקרים, מכון ויצמן, עם עוד קבוצה של סטודנטים, ביקשו לבדוק מה עושות דמעות, מה עושה הריח של דמעות. ודיברת עודד על איך אי אפשר, חוץ ממשתת סטניסלבסקי וכו', כל דמעה יש לה איזשהו ערך, אז זה בדיוק הגישה שהם נקטו, הם אמרו, רגע, אפילו שאנחנו לא מריחים את זה, יש לזה איזושהי ארומטיקה, זה בא מתוך הגוף שלנו, יש לזה איזושהי משמעות, והריח הרי זה גם החוש הכי רוחני, הכי חמקמק. אז הם ביקשו לדעת מה, לבדוק אם יש איזשהם מסרים כימיים, ובשקופית הבאה אפשר גם לראות איך הם עשו את זה. הם אספו דמעות של נשים ונתנו לגברים להריח אותם. כלומר, גם התפיסה של הדמעות בתור דבר מגדרי, כאילו כל כך הרבה בכי, מתוך כל הבכי שיש בבראשית, אף אחד מה של אישה. אבל בחברה שלנו היום הבוכות הם אנשים, ולראיה הם פשוט הזמינו נשים וגברים שבוכים בקלות בסרטים להגיע למחקר, והגיעו 99 נשים וגבר אחד שלא הצליח לדמוע מסרטים בזמן אמת, ולכן כל מה שהיה להם זה דמעות של נשים, והם בדקו מה זה עושה לגברים, והממצא, היו כל מיני ממצאים אקספרימנטליים, אבל הם גם בדקו פיזיולוגית מה קורה הורמונלית לפני ואחרי, והם אמרו שהנתונים הראו כי בעקבות הערכת הדמעות חלה ירידה במדדי העוררות המינית, ובהם ירידה משמעותית ברמת הטסטוסטרון. בכתבה עצמה המילים עוררות מינית הופיעה המון המון פעמים, אבל טסטוסטרון, בדיוק, טסטוסטרון, יעל מגיבה, זה רמת תוקפנות, זה המחקר הזה, זה המחקר הזה, שפשוט טסטוסטרון הוא לא רק הורמון של עוררות מינית, הוא גם הורמון של אגרסיה, הוא גם הורמון של ה-fight or flight, הוא הורמון גברי שמניע לפעולה אינטנסיבית. נאמר את זה ככה, וזה עוד אפקט, לפחות מבחינה מדעית, פורסם באיזשהו אלון של הדמעות האלה. אז מה, אז יש לנו את האוצר הזה של ידע על בכי, על דמעות, מתוך המקורות שלנו. איך זה בא לידי ביטוי במסורת שלנו? אנחנו באמת המסורת היהודית מעודדת בכייה
יש לה דרכים שבהם היא מאפשרת לאנשים להגיע למקום הזה? אנחנו נמצאים באיזשהו פער בין מה שהמסורת מוסרת לנו לבין מה שאנחנו ניגשים אליו, לדעתכם? אני חושבת שאנחנו במובן הכי פשוט מנכיחים בבתי הכנסת, ולא רק, אבל גם בבתי הכנסת מול הילדים והילדות שלנו, שגברים בוכים כשהם מתרגשים, כשהם נבהלים. ובאמת להבדיל לשיר דני גיבור, שעברתי איתו גם המון תהפוכות, ועדיין לא, ואני אמביוולנטית בנוגע אליו, כי יש גם את האמירה הכל כך יפה של הילד, אני לא בוכה אימא, אבל הדמעות זולגות מעצמן, כאילו, זה מין משהו, אמירה שאני לא רוצה למחוק, שבאמת אולי מתחברת להתעוררות של הבכי, איזו אמת פשוטה כזאת, כמו שעודד הביא אותה, הרב עודד, אצל הרבי נחמן, אז אין לי, אני לא אומרת משהו חכם במיוחד, אני פשוט אומרת שבפרשה יש משהו מאוד מאוד פשוט שקורה, וזה שמנהיגים, גברים, כאילו מנהיגי המשפחות שלהם, מנהיגי ממלכות פות, באים לידי ביטוי מבחינה רגשית, וזה ברור שזה מונע מרגש בטקסט. תודה, וזה באמת, זו תשובה פשוטה וחכמה מאוד בעיניי, שיש את עצם הלגיטימציה. יש לנו פה כמה שאלות גם על מה עם אלה שלא בוכים בכלל, גם אם חשים כאב וסבל, וגם שאלה, כלומר, זו שאלה שאני חושבת שאנחנו לא נוכל לענות עליה כרגע, אבל אולי עוד אמצעי לתת מקום, לפחות התחושות שהבכי מעורר, זה מסורת שנמצאת בימים שלנו במיוחד, ושהיא בלילות מזמנת, אני חושבת שהיא מסורת שנמצאת בעיקר בעדות צפון אפריקה היהדות הספרדית, נכון? של ארצות האסלאם, של שירת הבקשות, שבעצם יש לנו גברים, כלומר, יש מקומות שגם נשים מגיעות, אבל הגברים מתאספים בלילה ומתפללים ומבקשים על עצמם, על... אני מתארת את זה נכון? שאני עלינו, על העדה, על... כן, בבקשה. אגב, משהו מאוד פשוט, תחינה. כל כך פשוט, וכל כך הרבה פיוטים מכללים בה, וכל כך מילים כל כך... אז פשוט אומנות ו... שפה כל כך גבוהה, וגם האמת היא שגם נכנים. בדיוק. אבל מבטא את הדבר הזה שאת דיברת עליו, שאת שרת אותו, שהגברים בוכים בלילה בעצם, בשירת הבקשות. נכון, אבל נשמע קולם. אז גם חשוב באמת, היה לנו חשוב להזכיר את זה על הזמן הזה של השנה והמסורת הזו, ואומנם לא מתוך שירת הבקשות, אבל... אבל כן בהקשר של, נכון? זה לא, הפיוט אם ננעלו של רבי שלום שבזי, נכון, הוא בשירת הבקשות? נכון, הוא מתוך ה-D1, הוא לא מתוך שירת הבקשות. כן. אבל מתחבר, ממש שר ומבטא את תנועת הפתיחת שערי הדמעה שדיברנו עליה. אם ביאליק אומר שיש שפות ללא מילים, אז אולי גם מחשבה בשבילנו זה, אם החכמים אומרים שהדמעה פותחת שערי שמיים, אז מה פותח, איזה שפות פותחות שערים? אני חושבת שאולי גם ביאליק קצת אולי מנסה להגיד את זה. נכון, של הנגינה והשחוק, אבל... נכון. נקרא זה השירה. השירה, נכון, השירה, זה לא הדמעה, זה השירה, ואני חושבת שבבסיס, אנחנו יכולות לשהות בבכי, וזה בסדר, כאילו זה מקובל, זה בריא, אבל נראה לי גם יש תקווה גדולה במחשבה שיש דברים ש... לא ננעלו, שיש שערים שאפשר לפתוח אותם, ויכולים להיפתח עבורנו, ובאמת הבשורה הזאת היא מחשבה... מנחמת. אנחנו עונים בכל שירים ערבים יחד, אז גם זה פותח את השערים. אז נכון.
גם אנחנו נשיר את זה, אבל גם אני קצת, אני בוכה על זה, שלא חשבנו גם על השיר שירים עד כאן, והבכי והצחוק, ולחיות בתוך השיר. וואו. אז זה גם סוג של, מבחינתי. אבל טוב שאנחנו מזכירים, זה חלק מהמדרש המוזיקלי, זה להזכיר את זה, את נתן ונתן. נכון, חומר. נכון. אז בואו נשמע באמת את, את זה הגרסה של, גרסה מצומצמת של עופרה חזה, שגם לדעתי פתחה שערים פשוט מעצם היותה, בעצם הביצוע שלה, של הדבר הזה מבחינה, באמת רגע בהיסטוריה שלנו, בחברה הישראלית מבחינתי, הרבה הרבה שערים נפתחו שם. נכון. אם אני נעלו דלתי נדיבים, דלתי מרום לא ננעלו, אל חי מרום על קרובים, כולם ברוחו יעלו. אם ננעלו דלתי נדיבים, דלתי מרום לא ננעלו, אל חי מרום מעל קרובים, כולם ברוחו יעלו. אל חי, אל חי, אלו דלתי מדיבים, דלתי מרום לא ננעלו. אל חי מרום מעל קרובים, כולם ברוחו יעלו. אל חי, אל חי, תודה רבה, איזה מעורר ופותח. כך זה יכול להמשיך, יכול להמשיך שעות, ברור. בדיוק, אני ממש, חסכתי. זה אולי יאפשר לנו להגיע לעוד כמה טקסטים, אבל זה חבל במידה מסוימת. והנה בינתיים גם ששרת עוד שיר שכאן הזכירו לנו בצ'אט, זה שיר של חיים חפר, צנחנים בוכים, על הכותל ששמע הרבה תפילות, ויש באמת כל כך הרבה ביטויים של בכייה ובכייה גברית במקורותינו, במסורת שלנו, שזה מעניין להביט לתוך זה. ולפני שאנחנו מסיים, יש לנו עוד 10 דקות, אני רוצה כן להספיק גם להגיע לאותו בכיין, אבי בכיין של יעקב, שגם הוא בכה אי שם בכל מיני מפגשים שהיו, ובהמשך הפרשה מגיעים הבנים עם המשימה הבלתי אפשרי זאת שנתן להם יוסף. כלומר, אם בכי פותח שערי שמיים ויכול לענות לתפילות, מה אתה עושה כשיש בן אדם שכבר התאבל, כבר השלים עם איזשהו אובדן, ואז צריך לגלות שבעצם כל הכאב הזה היה לשווא. ויש בהקשר הזה, אני רוצה להספיק מדרש קצר שבשקופית הבאה מופיע,
באמת, איך עוברים, הנה אלה הפסוקים, וישלח את אחיו וילכו ויאמר אליהם, אל תרגזו בדרך, ויעלו ממצרים ויבואו ארץ כנען אל יעקב אביהם, ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. כי זה לא רק הבן שלך חי, הוא מושל בכל ארץ מצרים. ויפוג ליבו כי לא האמין להם. ויפוג ליבו. וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם, וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. מה היה בדיבור הזה, או העגלות האלה, שהצליח להעביר את יעקב ממצב שבו ליבו פג, לבין מצב שרוחו חיה, אל מצב שרוחו חיה. ורמז נמצא בהמשך הפרשה שלנו, כשמפורטים כל בני שמות בני ישראל הבאים מצרימה, מוזכרת בקרב בני אשר, וכל פעם שאישה מוזכרת בקרב השושלת הגניאולוגית, זה כבר אומר דרשני. אז גם חז"ל הרגישו ככה. בני אשר, שרח אחותם. ובמדרש, בשקופית הבאה, מתוך מדרש הישר, אני אקצ... לא אקרא... אוקיי, ויחל יוסף, וילכו להם, הנה בפסקה השנייה, וילכו להם עד קרבם אל בתיהם, וימצאו את שרח בת אשר, אשר יוצאת לקראתם. והנערה טובה עד מאוד, וחכמה, ויודעת לנגן בכינור. ויקראו אליה, ותבוא אליהם, ותשק להם, ויקחוה, ויתנו לה כינור אחד לאמור, בואי נא לפני אבינו, וישבת לפניו. והך בכינור, ודיברת, ואמרת כדברים האלה לפניו, ויצוו אותה ללכת אל ביתם, ותיקח הכינור, ותמהר, ותלך לפניהם, ותשב אצל יעקב, ותיטיב הכינור, ותנגן, ותאמר בנועם דבריה, יוסף דודי חי, חי הוא, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ולא מת, ותוסף ותנגן, ותדבר כדברים האלה, וישמע יעקב את דבריה, ויערב לו, וישמע עוד בדברה פעמיים ושלוש, ותבוא השמחה בלב יעקב מנועם דבריה, ותהי עליו רוח אלוהים, וידע כי כל דבריה נכונה, ויברך, ולפי המדרש, האגדה, יעקב ברך את שרח, בחיי עד, ביתי אל ימשול מוות בך עד עולם כי יחיית את רוחי. אז זה עוד סיפור מהמקורות על הדרך הזו שבה השירה פותחת שערי שמיים, את אותם שמיים כלואים בתוך הלב של יעקב. ובהמשך המדרש הזה מסבירים שרק אחרי זה הוא ראה את האחים מגיעים עם העגלות, ובגלל שכבר הייתה נטועה בו האמונה, הוא האמין להם. וראה את העגלות והאמין למה שהעיניים שלו רואות. כלומר, ההתעוררות שמתחילה מהלב, כמו עם הבכי, מאפשרת לעיניים לראות. ועוד על יעקב, הנה בשקופית הבאה, עוד בפרשה שלנו, אחרי ההתאוששות הזאת, יעקב, כמה הוא הספיק בחייו האיש הזה? כמה הוא הספיק בחייו? והוא מגיע אל מצרים ופוגש את מלך פרעה. ואז יש שיחה קצת מוזרה. כאילו, יוסף הגדול בממלכה, מביא את אבא שלו, ושיחה מאוד קצרה בין המלך לבין יעקב. ועודד, אתה הפנית את תשומת ליבנו לקטע הזה בהקשר של ויגש. מה זה? כמו שראינו שבכי יכול להיות גם מעצב וגם משמחה וגם מהתרגשות וגם מדאגה, אז הכל תלוי בנקודת המבט. ויעקב נמצא פה סוף סוף כל החלומות שהוא לא העז לחלום. בפרשת ויחי הוא יגיד, ראו פניך לא פיללתי, לא העזתי להתפלל באמת לפגוש אותך יוסף בני, כי זה לא אפשרי. הייתי בטוח שאתה מת, אז לא יכולתי להתפלל על דבר שלא יכול להיות. אז הנה, הדבר הזה שהוא לא האמין שיכול להיות מתגשם, והוא פוגש את הבן שלו, את יוסף, יש להם הזדמנות עוד לתקן, ובכל זאת, כשהוא פוגש את פרעה, הוא אומר, מעט ורעים היו ימי שני חיי. הפרספקטיבה שלו, עוד ש-130 שנה, וכל הבנים עכשיו התאחדו, והיוסף הזה, הבן האהוב, שהוא חשב שהוא מת, לא רק שהוא לא מת, הוא המשנה למלך מצרים, ומה שיש ליעקב להגיד ברגע הזה זה מעט ורעים. והוא גם לא עונה על השאלה, פרעה שואל אותו ימי שני חייך,
והוא אומר, ימי שני מגוריי. כאילו, הוא קצת חי ליד החיים. הוא גר, הוא עובר, הוא באווירה, הוא באווירה של גר בעולם. הוא לא באווירה של חי באופן מלא, הוא באווירה של נווד בן בלי בית. הוא כל הזמן נאלץ לנדוד ובשום מקום לא להרגיש כנראה שלם. ומעט ורעים. אבל לעומת זאת, יוסף יודע להגיד לאחים שלו, אחרי כל מה שהוא עבר, אחרי כל הסבל שהוא עבר, הוא יודע להגיד להם, אתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם כי מחרתם אותי הנה, כי למחיה השלחני אלוהים לפניכם. אני יכול להסתכל על הצרות שעברתי, על האימה שחוויתי לאורך החיים, אבל אני רוצה שהשליטה תהיה בידי. אני רוצה שהיכולת, אם לא לבחור איפה להיות, לפחות תהיה לי את היכולת לבחור איך לספר את הסיפור. פעם שמעתי מפרופסור מוטי גולני בהרצאה, שאמר שהדבר היחיד שיש לנו שליטה עליו בחיים שלנו זה על העבר. על ההווה ועל העתיד, השליטה שלנו חלקית. אבל העבר, עכשיו אנחנו נחליט איך לספר את זה. אנחנו נחליט איך להבין את זה. ולכן הוא יכול להגיד, ואתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם, אני בוחר מה לעשות עם הסיפור שלי. איך להבין את האימה הזאת, היא הייתה אימה כשהיא קרתה, אבל עכשיו אני בוחר לראות בה שליחות, ואני הייתי פה כדי לעזור לכל המשפחה שלי. וזו מתנה אדירה שיוסף נותן לעצמו, ודרך הסיפור שלנו, הוא נותן את זה גם לנו. הוא גם מלמד אותנו לבכות, הוא גם מלמד אותנו מתי לבכות בסתר ומתי לבכות בחוץ, והוא גם מלמד אותנו שהיכולת לבחור איך לספר את הסיפור היא אצלנו. ואני רוצה להביא עוד מדרש שלא הבאתי אותו כשהתכוננו לשיעור הזה, אל עוד בכי אחד שיהיה בספר שמות, כבר ממש בעוד שבועות בודדים, שעל הפסוק בספר שמות פרק ב' שבת פרעה יורדת אל היאור וכתוב ותפתח ותראהו את הילד והנה נער בוכה. ועל זה אומר הזוהר די ישראל, זה ישראל ויושע כי נער ישראל. אז כשכתוב ותראה והנה נער בוכה, אז מי הנער הזה? זה לא רק משה, זה כל עם ישראל, כי נער ישראל ומיד בפתחין בבכייה, מיד ותחמול עליו. הנער בוכה והלב שלה נפתח. אולי בגלל שהפעולה הזאת של בכי, כמו שקראנו גם מקודם מהמחקר של מכון ויצמן, הבכי פותח משהו בלב ומשחרר דברים מבפנים ללהיות רגע פתוחים למה שיש מולי עכשיו לבכי ולרגשות שהאדם הבוכה מביא אליי, אז אולי מתוך זה, אם זה משחרר את הטסטוסטרון האנושי, אולי זה גם מפחית את הטסטוסטרון האלוהי, ויכול לפתוח שערי שמיים לתפילה ולשינוי בעולם. אז זה בין השינוי לעתיד דרך הבכי, לבין היכולת להסתכל על העבר ולקחת עליו בעלות ואיך לספר את הסיפור הזה. להשלים איתו. כל כך יפה, תודה. אני ממש, אני חושבת שהדברים מסכמים יפהפיים לשיחה שלנו. נאמר פה בהערות, כתבה יעל, שבעצם פרשת ויחי, שהיא הפרשה של שבוע הבא, זאת הפרשה שבה יעקב מתחיל לחיות. כאילו, הוא בעצם חיכה, זה פעם ראשונה שהוא ויחי, עד עכשיו הוא לא חי, עד הרגע הזה שבו הוא התאחד עם יוסף, אבל זו פרשה שבה הוא גם הולך לעולמו. אז לא לחכות אל הרגע הזה שבו כל האותות וכל הדברים יושבים בדיוק כפי שהם אמורים לשבת, או שנדמה לנו שהם אמורים לשבת.
להתחיל לחיות קודם, להקשיב לרגשות, להקשיב לרגשות שעולים מתוך המקרא שלנו ומתוך קולותינו. חזנית רבה, חזנית רבה, הראשונה בישראל, שהיא גם וגם, אבל גם באמת נושאת קולך גם, גם בדיבור וגם בשירה, כל כך בטעם. תודה רבה שני על על הביקור הזה כאן בבית המדרש, ותודה גדולה עודד על כל החוכמה ושפת התפילה והקדושה שאתה עוזר לנו לדבר. תודה רבה לגל מויאל על ההחזקה הטכנולוגית כאן של השידור הזה. ובשבוע הבא נהיה כאן למפגש האחרון, השביעי והאחרון של ראשית חוכמה, יחד עם הרב הפייטנית פרופסור רננה פרס והרב מורי לידר. אנחנו הפעם דיברנו על בכי, יש מצב שנדבר על כסף לסיכום, על המקום של הכלכלה והרוח בתוך המטריקס הזה, ואנחנו בהחלט ניפרד לשלום לעת עתה לשנת השפב מספר בראשית. אז נשמח מאוד ותודה רבה, תודה על הצפייה, וזה גם הזדמנות באמת לפתוח מיקרופונים, ואני יודעת שלפחות רב אחד שנוכח כאן, והוא גם במקרה אבא של אחד מהרבנים, יש לו סיפור מעניין על בכי. אז יורם, נשמח מאוד לשמוע. זה סיפור ששמעתי על סבתא שלי, זיכרונה לברכה, שידעה לקרוא עברית ולא הבינה כמעט אף מילה. וכל שנה, בהתקרב ראש השנה או הימים הנוראים, היא הייתה מכינה לעצמה ממחתה מגוהצת ומכניסה את זה בין הכריכה והדפים הראשונים של המחזור שלה. וכשאימא שלי, זיכרונה לברכה גם כן, שאלה אותה בשל מה הממחתה, אז היא פתחה לה את המחזור והראתה לה באותיות הקטנות, מה שנקרא אותיות רש"י, את ההערה מדף ויינן היר, פה צריך לבכות. אז כשסבתא שלי הייתה מגיעה לזה שכתוב בהנחיות שצריך לבכות, היא הייתה מתחילה לבכות, היא לא הבינה על מה היא בוכה, אבל היות וכתוב שצריך לבכות, אז היא מחתה. זה קיום אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לבכות כאן. כן. במקום הזה, זה סיפור יפה. תודה. תודה רבה. רבה דיאליה, תודה לך על ההנחיה ועל השירה ועל השיחה המקדימה שהייתה לנו ללמוד כדי להתכונן לערב הזה, וגם על ההנחיה של הערב עצמו. תודה רבה, בשמחה. זה הייתה פרשת בת מצווה של ג'יי, שאני כותבת לנו. כן, כי היא רצתה לעלות לתורה בחנוכה, זה היה, אחרי היום הולדת, אבל היא רצתה לעלות בחנוכה, והיא עשתה את זה במנחה. אז זה היה זה, והיא קראה את זה, וזו הייתה, גם תקופה של המון מתח בינה לבין האחים שלה, אז היא התחילה לקרוא את זה, ואני וואו, כאילו... שהתורה פוגשת את החיים. לגמרי, וואו. טוב. טוב לדעת שהיא בעלת קריאה המנוסה של הפרשה הזאת, מסרי לדרישת שלום. וואי. תודה. אז תודה, תודה לכם. תודה לכם. אנחנו לא בשידור, נכון? תודה. עדיין, מה? תודה רבה. תודה גילה, שלום, טוב לראות.